היי, ברוך הבא, מקווים שתהנה מהטיסה. היי, אתה יכול להגיד לי בבקשה איפה הכיסא שלי? כן, כמובן. הכיסא שלך בשורה 2 מצד ימין. אוקיי, תודה. היי, ברוך הבא. סטופ טופה, אני הטייס. אוקיי. היי, ברוך הבא. סטופ טופה שלך, אני הטייס משנה. אוקיי. תגיד, זה אני או שהצוות הטסה קצת עצבני היום? לא, מה פתאום? זה הכל בראש שלך. היי, ברוך הבא. שלוק, אני אתכם מוטס. אוקיי, אולי אתה צודק. אני רק מקווה שהם יטוסו כמו שצריך ושהעצבים האלה לא ישפיעו על הריכוז שלהם. כן, אה? זה מה שחסר לנו עכשיו. עוד פעם להתרסק ולהתחיל עיר חדשה. די, אל תפחיד אותי. היי, ברוך הבא. כנס, כנס. כנס, כנס, כנס. סליחה, אדוני, אסור להכניס חיות למטוס. כנס, כנס סביבה. נו, כנס. אדוני, אם לא תיקח את הסוס מפה תכף ומיד, אני אצטרך לקרוא להבטחה. זה כבר פעם תשיעית שאתה מנסה להכניס סוס למטוס, וזה כבר מתחיל לעלות לי על העצבים. נו, אבל הוא קטן. זה לא משנה. טוב, אני אקח אותו הביתה. שים אותו עם הסוסים האחרים. נו. אתה מרוצה עכשיו? כן, אדוני, עכשיו אתה יכול לעלות. מהר! יש רופא על המטוס! מה קרה? כלום. אני סתם אוהב להשוויץ שאני הרופא. אוי, שנו. טים בלאס, תקשיב. אני צריך שתשתלט על המטוס ותכריח את הטייסים לקחת אותנו למקום אחר. אתה תשלם לי? לא. אשכח מזה. אוי, שיט, אוי, שיט, איחרתי? לא, אל תדאגי, גברת אז גיימינג. הגעת בדיוק בזמן. וואי, מזל, חשבתי אני מאחרת. נתקעתי במבוך של בר, והייתי צריכה למצוא דרך, חלופית, לצאת משם. לא, אל תדאגי. את אחרונה, אבל הגעת בזמן. מצוין, תודה. טוב, נראה לי זה כולם, אז תשב, אני אגיד כבר לטייסים שלנו שאנחנו מוכנים. סבבה. חבר'ה, אנחנו מוכנים, כולם עלו. בסדר, סטינגר, תודה. עכשיו, תפוס מקום ושים חגורת בטיחות. אללה, יש לי חגורה על המכנס כבר. מה? איזה מכנס? טוב, נועם, אנחנו מוכנים להמראה. מי בונה את המטוס הזה? בר, הוא פה לידך, מה יש לך? בר, איך מדליקים את המטוס? מה, אתה לא אמור להיות טייס? נו, אני טייס, אני יודע לטוס. אני לא יודע להדליק את המטוס. אוי, שנו, יש כפתור לידך. אופס. דוד, התחל למצב כאילו אנחנו מגיעים ממלא כפתורים. קיבלתי. היית תקוע במטוס עם שני סתומים? אוקיי, אנחנו מוכנים להמראה, ואנחנו ממריאים! חברים יקרים, אנחנו מתקרבים ליד שלנו ואנחנו מתכוננים לנחיתה. כן, תתכוננו לחופשה. כן, אם לא נתרסק. שתוק, אתה לא אמור להגיד את זה. מה? מה כבר אמרתי? שאנחנו נתרסק? מה אתה רוצה ממני? זה כולה אופציה. נו מה, תקבעו את מערכת הקריזה. אוקיי, חבר'ה, אל תדאגו, אני בטוח שהם סתם צחקו. חברים יקרים, אנחנו מתחילים בתהליכי נחיתה. מה, מי אומר תהליכי נחיתה בכלל? נו שתוק ותן לי לנחות כבר. רק אני עוד שנייה משתין על עצמי פה. אני כבר עשיתי את זה. טוב חברים, התרסקנו. מה? סתם, הגענו לחציל חופשה שלנו! איזה כיף! נייס! איזה כיף! מה זה? אין פה כלום!
כן, זה חופשה בטבע. חוויה מאוד כיפית שאני בטוח שכולנו נצא ממנה מאושרים בידע. ממיר גנת הטיול המסריח הזה. חבר'ה, תירגעו, הכל טוב. בואו נאכל משהו מהספקה שהבאנו ונירגע. אנחנו כולנו מאוד עייפים מהטיסה. דנישי, תוציא את האוכל שהבאנו. מה האוכל? איזה אוכל? הקופסאות עם האוכל, שאמרתי לך להעמיס על המטוס. לא אמרת לי כלום, על מה אתה מדבר? מה לא אמרתי כלום? אז אין אוכל? מה, אין אוכל? כל אחד לעצמו! לא, חבר'ה, תרגעו, אנחנו יכולים לצוד או משהו, זה לא כזה נורא. תרבצת לי הריקה? בוא לפה, אני אפרק אותך, בוא. תברחו, כל אחד לעצמו!